נכון. אז בעצם בסופו של דבר יש את ה... בסופו של ה... יש את הדבר הכי מופשט. נכון. נכון? נכון. והוא כאילו, אם אני יודע אותו, אז מה שנקרא כאילו נופל מלמעלה למטה על הכל. נכון. גם נכון וגם לא נכון, אבל נכון. גם זה לא נכון. אני אסביר לך משהו. נגיד, איך לנסוע ברכב, איך ללכת ברגל, איך לנסוע במטוס. ואיך להטיס את המטוס, לכאורה, זה תהליכים דומים, הם ממלאים את אותו פונקציה, נכון? אבל לפעמים... זאת האדפטציה, אותו... אבל לפעמים אתה צריך רק כך לחבר מהראשון, נגיד לדוגמה, נגיד שמלמדים אותך איך להטיס מטוס, לא בכך שאתה יודע אחר כך איך לנסוע ברכב. נכון. כי זה משהו אחר, אתה אומר, אבל למה? אבל לימדו אותי. כאילו, מה שאני מנסה להגיד, שיש את התהליך של החיבור. לפעמים זה מופשט מדי. כאילו, תראה, אם יש לך שכל, אז אתה מספיק שכל, אז אתה יכול מכל דבר ללמוד לכל דבר. להלביש. תראה, הראשון הוא כלום. בסדר? בראשון בראשון, זה בעצם נוסחה שמתאימה לסך כל הבעיות. ולכן היא לא יכולה להיות מוגדרת. אני אתן לך דוגמה. נגיד שמישהו אומר, אני רוצה תה, מה עושים כדי להביא לו תה? מישהו אומר, אני לא רוצה תה, זה נוסחה הפוכה. עכשיו, אבל בשורה שלו זה אותו אחד. יפה. אבל יש מקום שבו זה כאילו עובר מאין ליש. הראשון הראשון הוא כל כך מופשט שלפעמים כדי, אחר כך אתה צריך גם לדעת איך להשתמש בו. עכשיו אני אומר שאם באמת תבין אותו, כבר אם תצליח להבין את הראשון, אז כבר אתה יודע איך אחר כך להשתמש לכל דבר. זה נכון. אבל רוב האנשים יודעים את הראשון, קוראים לזה כלום. יודעים אותו באופן חלקי. וזה לא עוזר להם הרבה. אני אבל מסכים איתך שיש, שאם אתה מבין את התהליכים העמוקים, יותר קל לך להתמודד עם החלטים. אוקיי, אז מה אתה אומר על זה? מה אתה... אני נגיד, קראתי בספר של רבי נחמן, אוקיי? עם הידיעה הזאת, עם האמונה הזאת. שמה? איזה אמונה? מה זה אמונה הזאת? ככל שזה יותר מופשט, אז ככה אתה יכול לפתור את הבעיה. אוקיי. אז נכנסתי לספר של רבי נחמן, וראיתי נגיד, סתם נניח כאילו... מי שרוצה לטעום את העבור הגנוז. אז אני יודע שאפשר להגיש את זה על כל משהו שאני רוצה להשיג אותו, כאילו באתי. התהליך נכון. מהו התהליך? רבי נחמן אמר, מי שרוצה לטעום אור הגנוז, שזה נקרא סודות התורה, שהתגלה לעתיד אבות, צריך להעלות את העירה לשורשה. נכון. זה יכול לבוא את זה בעצם עם כל בעיה, נכון? זה לא נכון כל כך. נסביר לך למה. זה נכון ולא נכון, נסביר לך למה. זה כמו נגיד שרבי נחמן אומר, מי שרוצה להשיג, נגיד לדוגמה, מי שרוצה לאכול תפוזים, צריך ללכת לפרדס. אז אתה יכול להלביש את זה לכל בעיה. מי שרוצה לאכול שזיפים, לא יעזור לו שלך לפרדס. אז במקום תפוז, לכתוב שזיפים, במקום... אתה מבין כאילו... אבל אז אתה צריך לדעת כבר את הפתרון. אבל אתה צריך לדעת מה הפתרון. תראה, מה רבי נחמן אמר? תקשיב, רבי נחמן אמר, מי שרוצה X, צריך להגיע לשם בדרך Y. אוקיי. אם אתה רוצה להגיע למטרה מסוימת, אתה צריך ללכת בדרך מסוימת. עכשיו, אז אתה יכול להגיד, טוב, אז בוא ניקח את זה לכל דבר, אבל אז כל דבר נגיד, אם אני רוצה להשיג את זה, אני צריך ללכת בדרך מסוימת, אבל אתה צריך לדעת מה הדרך. לא, אתה בודק את היחסיות בין הדרך למטרה. אתה מנסה, אתה רצית לעשות אסטרטגיה אחרת, להגיד, כל מטרה שתרצה, אתה יכול להשיג באמצעות אותו דרך. לא אותה דרך. אז מה? אז אם זה גם הדרך שונה וגם המטרה שונה, אז מה עשינו? מה הוא אמר? הוא לא אמר כלום בסך הכל. הוא אמר להעלות את העירה לשורשה. ואולי יש דבר אחר שצריך להוריד את העירה בשורשה. מה זה אמר אגב העירה לשורשה? מה מכתבל? בלחמן אמר, מי שרוצה להעלות את העירה לשורשה, הכוונה שהפחד שלך תחבר אותו לשורש. כן, שתחבר את הפחד לשורש, ואז תראה שאין הבדל בין היש פחד לאין פחד. זה הכוונה. הוא לא כתב את זה, אבל זה הכוונה. העירה זה הרע. לשורשה זה המקום שאין הבדל בין טוב לרע. זה הכוונה לא תהירה לשורשה. אתה לא לקחת תהירה, אתה אומר לקחת כל דבר, אבל אתה לשורשה, וזה תודה. נכון, רגע, אז מה אתה חשב, מה אתה, מה עבר לך בראש? שנגיד מערכת היחסים בין פחד לבין האור הגנוז, אז היא כאילו מערכת היחסים שמתקיימת בין כל דבר לכל דבר, כאילו ככה אני יכול לדעת את הפתרון. תתן דוגמה, לדוגמה. אני עכשיו דוגמה לזרוק. נגיד, איך להגיע לחיפה. נגיד, איך להגיע לחיפה. כן, איך מגיעים לחיפה? אז הפחד הוא כאילו איזה משהו, בסדר? כאילו זה... אתה מלביש את זה. איך אתה מלביש את זה? נגיד חיפה זה אור הגנוז, בסדר? זה כאילו אני רוצה להגיע לחיפה, זה בשבילי אור הגנוז. כן. בסדר? בקטן כאילו. כן. ואתה פשוט בודק מה זה אומר להעלות את הפחד לשורשו.
ומה זה אומר? איך אתה מגיע לחיפה באמצעות להעלות את הפחד לשורשון? אתה אומר אצלך מה זה פחד קודם כל. כן. פחד זה כאילו שאתה לא רוצה את מה ש... שאתה לא רוצה, שיקרה לך ש... נכון. שיקרה מצב שאתה לא רוצה. יפה. איך זה עוזר לך להגיע לחיפה אבל? אתה יודע איך מגיעים לחיפה? הולכים רכבת. נכון. יפה, אז איך זה קשור? אז איך זה קשור להעלות את הירידה לשורשה? זה מה שאני מנסה לשאול אותך. זה קשור או לא קשור? אז אני אסביר לך. רבי נחמן אמר ככה, מי שרוצה להשיג את האור הגנוז, צריך להעלות את היראה לשורשה. אז זאת אומרת, אמר לנו מטרה, אמר לנו דרך, אבל הוא הוסיף, והוא אמר לנו דרך. עכשיו, כל מטרה, יש את הדרך שלה. יכול להיות שיש מטרה. אני איתך מה אמר לפי דעתי. לא, רגע, חכה, אני יודע, אבל תן לי להסביר לו את זה. שאין כאילו, אתה רוצה, זה משהו לכן תורת הסוף. חכה רגע, לא, אבל הוא לא אמר את זה. זה כבר הפשטה של מה שהוא אמר. בסדר, אבל בסדר, אבל זה לא הוא אמר. הוא מתייחס למה שהוא אמר כי היה לו מופשט עצמו. אוקיי. תקשיב, הוא אמר, אם אתה רוצה להגיע לאור הגנוז, תעלה את היראה לשורשה. עכשיו, אם אתה רוצה צ'יפס, לך לחנות, לא יודע מה. כאילו, אתה יכול כל דבר להגיד, אם אתה רוצה, תעשה. עכשיו, מה אתה כן יכול ללמוד ממה שרבי נחמן אמר? אתה יכול להגיד, הוא אמר שצריך לעלות משהו לשורשו. אז אולי, בדברים אחרים שיש לי בעיה, אני גם צריך לעלות דברים לשורשם, נגיד. בדיוק. כן, אבל איפה פה הבעיה? בוא נסביר לך משהו. כדי להשליך מדבר על דבר, אתה חייב להבין את המקורי. אם עוד לא הבנת מה זה אור הגנוז, מה זה הפחד, מה זה אומר לעלות אותו לשורשו? אור הגנוז, משהו בדף. כאילו, השאיפה הכי גדולה. נכון, אתה צודק, אוקיי. מה זה? אוקיי. כאילו, אתה מבין, כאילו, רבי נחמן קולט שפשוט עשה איזה קטע כזה שיוכל להיכנס את הלב של הדתי. שמה הוכחה שאתה לא צודק, אני אסביר לך. כתוב, מי שרוצה לטעום את האור הגנוז, ורבי נחמן אומר מה זה. מה אתה אמרת שזה? משהו בדת. רבי נחמן אמר משהו אחר. אמרנו, או רבי נחמן אמר, שזה סודות התורה שהתגלו לעתיד לבוא. אז הוא בא להגיד לך, לא, זה לא מה שאתה חושב, זה משהו אחר בכלל. סודות התורה. מה זה סודות התורה? קשור לדעת. אז מה הוא בא לומר? נגיד שדעתי מסתכל, אז הוא מבין מה סודות התורה. הוא מבין כאילו מה... אז מה הבא, אני לא יודע מה סודות. אותו יותר. תקשיב, מה אני מנסה? זה העולם שלו. תקשיב, רגע, אני מנסה להגיד לך משהו. אתה עכשיו קורא ספר בעברית, נגיד. ונגיד שאתה לא מבין מילה, מה אתה עושה? אתה הולך למילון, אתה בודק מה פירוש המילה. אבל אם המילון הוא בסינית, זה לא יעזור לך להבין. אם המילון הוא בעברית, אז אחר כך אתה עושה השלכה, נגיד, אתה נגיד קורא מילה, והגעת למילה שולחן. אתה לא מבין מה זה שולחן. אתה הולך למילון, שולחן זה חפץ עם ארבע רגליים שאוכלים עליו. עכשיו אתה מדמיין חפץ עם ארבע רגליים שאוכלים עליו, אתה מבין מה זה אומר, אתה מדמיין, זה השולחן, עכשיו אתה הולך לספר, אתה מבין מה זה שולחן. אבל אם לא הבנת את המקורי, כאילו את המשל, איך תבין את הנמשל? זאת אומרת, כדי שתהיה מסוגל לקחת טקסט של רבי נחמן ולדעת שאתה יכול להלביש אותו על דברים אחרים, אתה קודם צריך להבין את המשל. אם עוד לא הבנת מה, אתה אומר, טוב, זה איזה משהו בדעת, ויראה לשורשה זה גם כן איזה משהו בדעת, ושורשה זה גם כן משהו בדעת. עכשיו בוא ננסה מזה להשליך על מה שאני צריך. איך זה קשור? זה בערך כמו לקרוא משפט בסינית ולהגיד, כן, צ'יצ'ו, והנה בוא נעשה את זה לכל דבר אחר. זאת אומרת, רק אם אתה מבין את המשל, אז דרך המשל אתה יכול להבין משהו לנמשל, אבל אם לא הבנת את המשל, אם לא הבנת מה זה סודות התורה שהתגלו לעתיד לבוא, מה זה האור הגנוז, מה זה להעלות אותה לשורשה, ואיך להעלות אותה לשורשה, ולמה כשאני מעלה אותה לשורשה זה מביא לי את סודות התורה, ולמה אם הייתי מוריד אותה משורשה זה לא מביא. אם אתה לא מבין את המשל, איך ממנו תוכל לגזור שכל לנמשל? כי אתה מבין את זה באופן בסיסי, כאילו.